פרשת שבוע זה ויחי. אני מצטער שנדבר היום על הדברים האלה, אני לא יודע, אבל בכל זאת אני מרגיש ש... דברי תורה, מה זה? למה אתה מצטער על דברי תורה? לא, אתה לא יודע, תשמע את ההמשך, תבין שזה לא פשוט. אשתי, אני רק עכשיו, אשתי ראה בטלוויזיה, החגיגה של ימנים. זה היו ערבים. זה מפחיד, זה מגיעים. זה היו ערבים. זאת אומרת, זה היו יהודים, אבל בדיוק התנהלו כמו... תראה מה שקורה שבלי תורה אמיתית. אם הם פירות, הם... זה כלום. בלי תורה... ככה זה קורה, בלי רבנים, בלי הנהגה תורנית. בלשוי בלי התבריאה של בנרוד זה דבר שם, קלוסלנו. אנחנו עוד לא יודעים, יכולה להיות גם פרווקציה, כמו שזה היה לפני הריגה של רבין. היה רבין במצויר כמו היטלר, וזה היה עובד שבק. צילום של הילד, זה צריך להכין איזה דבר הזה, זה לא סתם. מישהו צילם את זה ומעביר לערוץ 10. יכולה להיות פרווקציה מכוונת. בכוונה. אבל מטרה זה לעשות הרע לקם ישראל. אני לא מבין למה רדיו הטלוויזיה צריכה להסריט את זה, זה רק טעות. אני חושב שזה כל פרווקציה, מהתחלה עד הסוף. זה הכוונה, כן. זה מאוד מאוד דומה לפרווקציה. נכון. בטלוויזיה, מה פתאום, מי מצלם שם, מי בא לשם? ותמונה לעשות ועם סכין עם זה. יש מטרות. יש להם עכשיו, הם רוצים לגמור עם ימים. שלפני זה כמה ימים יש דיון על צעירים ופתאום מביאים סרט, הכל ביחד. לא יודע לענות לכם על השאלות האלה, זה שאלות שצריך לדעת על המציאות. אני רוצה להתייחס למשהו שכן קרה השבוע, וזה צריך... אני חושב, אני לא יודע אם מותר לדבר או לא לדבר, אבל מצד שני כתוב בגמרא שכן מדברים על בעלי מחלוקת. יש מספרים על בעלי מחלוקת, אני לא יודע, בוא, אני רוצה להתחיל פרשת שבוע. פרשת שבוע, יש לנו שתי סתימות הקץ. פרשת ויחי מחוברת לפרשת ויגש, הפסקה של אות אחת. תמיד יש הפסקה של... ממש הפסקה, יש פעם סתומה, פעם פתוחה, אבל הפסקה של אות אחת בלבד, בין פרשת ויחי, פרשת ויגש, נדרשת על ידי חז"ל שיש כאן עניין מיוחד להדגיש, סתימה, סתום, לא ברור, מדוע. אחר כך כתוב שיעקב אבינו רוצה לגלות את הקץ, את סוד המשיח, נסתלקה מן השכינה ופתר ומדוע, פעמיים סתימת הקץ, למה צריך פעמיים סתימת הקץ? אז ההערה שלי כאן היא כזאת. הרמב״ם אומר, שני דברים לא יודעים. מתי יבוא המשיח ואיך יבוא המשיח. אלה דברים סתומים וחתומים. לכן אני חושב שפרשת השבוע מרמזת על שני הדברים האלה. שאנחנו לא יודעים מתי יבוא המשיח ואיך יבוא המשיח. זה מה שהם מדגישים לנו כאן. לכן יש כאן סתימת הקץ. במיוחד מה שאמרתי לכם לפי חוני המעגל, חוני המעגל ישן 70 שנה. מה פירוש 70 שנה? זה לא כפשוטו, ברור שלא כפשוטו, כי ירושלמי אומר שהוא ישן בין בית ראשון לבית שני. הוא לא היה שם בתקופה בכלל, אלא הכוונה על איזה תקופה הוא מרמז שישנים. ואני רוצה לומר לאור המציאות של ימינו, שחוני המעגל התכוון ל-70 שנה שלנו היום, מהשואה עד היום. באלול כבר היה 70 שנה לסיום מלחמת העולם השנייה, שזה היה גוג ומגוג. ואנחנו ישנים. כאילו, אנחנו לא מבינים את הגודל השעה, את המשמעות. יותר מזה, יש סכנה גם, וזה אחד הסכנות הגדולות. מצד אחד, הקדוש ברוך הוא מעלים איתנו, כמו שמסבירים, שלא יקלקלו המקטרגים. צד שני אולי כדי שלא נשבר כשאנחנו מקלקלים. אני רוצה לומר חידוש. אולי העלימו את הקץ בגלל שכמה פעמים קרה אכזבות. חזקיהו היה צריך להיות משיח ולא עשינו את זה, מה שצריך להיות. רב עקיבא סבר שבר כוכבא הוא מלך המשיח.
וזה לא היה ככה. השאלה, יכול להיות שהוא כן היה צריך להיות מלך המשיח בר כוחו, רק הוא גלגל את מעשיו. אז לכן אולי הדברים האלה נסתרים מאיתנו, כדי שאם יתקלקל משהו, שלא לא נאבד את הראש. אני לדעתי איבדנו את המשיח בתשח"ח. זה דעתי הברורה, שבתשח"ח היה צריך לבוא משיח, כמו שהמקובלים אומרים, ואכן היה דבר... אכן הדבר הגדול היה. אכן היה דבר גדול, מדינת ישראל קמה. היה התחלה של המשיח, והיה צריך להיות המשיח. אני אגיד לכם, קלקלנו כמה פעמים בעצמנו. הייתה הצהרת בלפור, אז מה קראו לזה הקנאים? בלפור, קראו לזה את האליל בלפור. בלפור, בלפור. במקום בלפור, בלפור. זה בלפור. Бальфур, это декларация, которая... Я знаю, Бальфур. А Бальфур, это было, так сказать, идол, которого поклонялись, так сказать, вот здесь. Бальфур. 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 Килькальну аз. Тавшинхет килькалу ахилуним. Кем анахну? אחר כך לא רצינו לראות את הדברים הללו, ולכן אני מקלקלו באופן דרמטי את הדברים האלה, כי ביום, אותו יום, הכי גדול של ההיסטוריה, היה מפלה גדולה. אותו יום. אייר היה היום הגדול של ההיסטוריה, קיבלנו את ארץ ישראל. בהתחלה של הגאולה, איך קלקלנו את זה, אתם זוכרים מה שהסברתי לכם. אותו יום. לא היה שם של השם. לא הרשו להכניס את שמו של הקדוש ברוך הוא במגילת העצמאות, בשום אופן לא. בכל זאת, משהו מעניין הפרשה של השבוע. אני חושב שאי אפשר להתעלם מזה. לכן אני רוצה להראות לכם שהכל כתוב בתורה, רק הכל הוא מבולבל אצלנו. אנחנו חולמים וישנים ולא מבינים מה שקורה. השבוע הייתה הפגנה גדולה מאוד. המארגנים הצליחו. עשו הפגנה של כמה רבבות נגד הרב שטיינמן. נגד רב? נגד השיטה של רב שטיינמן. בקשר לגיוס. גיוס? קראו לזה גיוס, אבל אם את, מי שמבין, זה לא רק נגד הגיוס, זה נגד ההנהגה של, של, של הציבור המרכזי. הקיצונים עשו הפגנה נגד ההנהגה המתונה. מה ההנהגה שלו? ההנהגה של... מה ההנהגה? ההנהגה של שטיינמן זה להיות ריאליסט. מה זה? פרקטי. פרקטי. כי אתה עשית כאן הסכם עם הממשלה, הסבירו לך שישתדלו לסדר שתוכל לחיות עם זה. הם רוצים, לא רוצים, רוצים רק איך שהם רוצים, מלא. במקום להגיע להסדר, לא לתת דריסת רגל לממשלה בעניינים של הישיבות. תפסת מרובה, לא תפסת. הממשלה הזאת צריך לחזק, כי אחרת יבוא לא, הממשלה עצמו. לא, הממשלה, לא, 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 זה לא מגיע לממשלה, זה מגיע לדברים אחרים. אני אסביר לכם מה קרה. המדהים הוא שזה בהפטרה כתוב עץ. על העניין של הרדות. אתם קראתם את ההפטרה ביון? ביון, קראתם לא, את זה? ביון לא, אני לא. מה הקדוש ברוך אומר ליחזקאל? תיקח עצים, תחבר אותם ביחד. מי היום עושה את הפלגנות? מפלגת עץ. זה לא מדהים אתכם שזה היה בדיוק אותו שבוע? מעניין. זה לא... עצים זה עץ? מה עצים? כתוב שם עץ. לא. לקחת שני עצים. שתי עצים. אחד. איפה שתי עצים? זה הבעיה. עץ אחד יש. נכון. אז זה מה שכאן כואב כאן. הבעיה הגדולה. צריך לשבור אותו בהתחלה לשתיים. לא, כתוב שם ש... לקח שני עצים, אחד כתוב עליו עץ יוסף, ואחד עץ יהודה, ולחבר אותם ביחד. ופה יש פלגנות של עץ. האם זה לא מטריד אתכם? אותי זה יטריד מאוד, דווקא פרשה. כן, יוסף זה... לא רק זה. זה משיך בין יוסף, אפשר באמת, זה זמן של אחדות של אולי חרדים עם לאומים. אני אסביר לכם, אני לא יודע. אני כאן שבוע... זה יוסף עם דוד. אני לא יודע מה להגיד לכם. לא. אני רואה כאן בעיה גדולה מאוד. אנחנו לא... מה התוצאה מה... כלום. הפגנה. כלום. מה, זה לא היה שום דבר. זה לא נכון. זה הרס את המושג של רב... שיש דעת תורה בעולם.
ברגע שרבנים צועקים אחד על השני, אז הצעירים לא... ואיפה רואים ש... אתה לא יודע, אתה לא היית שם, אתה לא ראית, זה ירי בבוץ. שם דיברו משהו? ודאי, אז מה היה? על זה דיברו מה שאתה אומר עכשיו? ודאי, דיברו נגד... כשדיברו נגד הגיוס, דיברו גם נגד אלה שבעד הגיוס. זה אותם דברים, בעד החוק. לא בעד הגיוס, בעד החוק. אתם לא מבינים, זה לא מדהים אתכם שבפרשה בדיוק מוזכר השם של המפלגה? כן, זה לא שמתי לב, בהחלט. ועל מה מדברים? על אחדות, הפרשה, ההפטרה. ובדיוק זה פילוג. האם זה לא מדהיג אתכם? אולי יותר טוב לא לספר את האמת, אבל אני חושב שצריכים פעם לדעת ש... ודאי אנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא בפנים זה ויכוח הזה, רק מכאן אנחנו יודעים את המצב, זה חשוב מאוד לדעת את זה. לא, אני רוצה להראות לכם שהכל מסודר בפרשה שלו. אני אסביר לכם יותר מזה, ובאיגש. למה אני לא שמעת משום בן אדם, אף מילה? אני מקווה שכמה שיותר מהר שקורה. אני בקהל כזה גדול, 400... אני אסביר, אתה תשמע טוב עוד מעט מה שאני רוצה להגיד. יש חלוקה ויש מחלוקת. אז אני רוצה להסביר עוד מעט כמה דברים פשוטים. אבל קודם כל, אני רוצה להראות לכם שיש כאן משהו, איתות, לי זה איתות ברור מהשמיים, שזה בדיוק בפרשת עץ. זה לא, אני לא יודע אם יש עוד... עוד מישהו יגיד שאני צודק או לא צודק, אבל אני מרגיש ככה, אני יכול רק להגיד את הדעה שלי הפרטית. אתם לא מזדעזים שזה, שבדיוק בהפטרה שכתוב על האחדות, שם העץ עושה פילוג? כן. אני הבנתי, מה התייחסות היה עץ להפגנה הזאת? זה, עץ הפגרנה את ההפגנה. מפלגת עץ. יש פרציה כתורה פרוצית, את ההפגנה. נגד? נגד רב שטיינמן. Расколол Харизим на мир эта партия. Миша Ахшаб Мимшала. Миша Мимшала, бедил. Негед Айлиш Мимшала, негед Моэцет Далея Тора, венегед Моэцет Ахахме Шас, венегед... Венегед Хок Агиюс. Бешем Хок Агиюс, нелхаму негед Арабаним, Аконзенсус Америка. Сикарим? Ма? Ло сикриким, ло. אנשים חשובים. לא זה, כאילו... לא, אנשים חשובים. אני אגיד לכם... הם היו חשובים. שרפו את המצלם. לא, הסיקריקים לא היו אנשים חשובים. פה יש בעיה גדולה מאוד, ועל זה אני צריך ללמוד. אולי, נחמה יחידה יש לי, אולי, שזה הפשט. תביא רגע את הגמרא כתובות. אני חושב שזה כתובות, אם אני לא יודעת, זה היה שמאלי. אני גם לא רואה את זה. אני חושב שזה... אני רגע את זה. אולי זה הנחמה שלי היחידה. לא, זה שבת. אם יש שם כתובות, אם לא ניקח את הגמרא הגדולה מכתובות, פה אני רואה מאחורי יותר טוב. אני אקח את הגמרא. אולי זה יקל עלינו קצת. יש לי כאן גמרא גדולה. הנה, יש כתובות, בבקשה. אקריא לכם את הגמרא הזאת, אולי זה יקל עלינו להבין. אני מתוסכל על כל הראש. אני מסתכל בהפטרה, ואני נדם. אתם לא שותפים לתחושה שכאן כתוב משהו נורא? זה בדיוק בהפטרה של עץ. כן, זה הפוך מההפטרה. בדיוק. שם צריך לחבר? לא, אני אספר לכם מה שכתוב בפרשת ויקש גם כן. יוסף ובנימין נופלים אחד על צווארי השני ובוכים. ופה יש בעיה גדולה, על מה בוכים? לא שמחים, בוכים. אומר רש"י, בנימין בוכה על משכן שילה שנחרב. יוסף בוכה על שני החורבנות של בית המקדש. מה זה שייך לכאן? מה זה שייך לכאן? עוד לא נבנה בית המקדש, ומה הם בוכים? זה לא מפריע הגמרא הזו, זה לא מוזר. לא הגמרא מוזרה, הסיפור מוזר. יוסף ובנימין בוכים על מה? על חורבנות. מה קרה? הפשט הפשוט, אני בטוח שאני צודק, וזה אני ברור לי שאני צודק, הפשט הפשוט. כשראו מה חורבן עושה של שנאת חינם, דווקא ברגע שהתאחדו, התחברו ביחד,
אז העניין הזה לימד אותם מה זה שנאת חינם. וכתוב, חוו רצבים אפרים אנחנו, כשיש אחדות בעם ישראל, ואני אוסיף לכם עוד מילה קשה. הרצח שהיה ביום רביעי היה בדיוק למוחרת. שהרגו את הרב? שני רבנים, שני תלמידי חכמים. אחר אבו שזה רב? רב חשוב, של... כתוב בספר חסידים, הגוי לא יכול לפגוע ביהודי לפני שיש מחלוקת בתוכנו. האם זה לא איתות? אם היו בעלי מחלוקת. לא, לא חשוב. אם יש מחלוקת בתוך עם ישראל, אז האויב יכול לפגוע. זה אחד המקרים הכי קשים היה ביום רביעי, מיד אחרי זה. והכי פחות מדברים עליו. היום כבר לא מדברים עליו, זה כבר נכנס לשגרה. היום כבר לא מדברים על כלום. היום כבר לא מדברים על זה, זה כבר התרגלנו. ככה זה טבע של עולם. הימנים כן מדברים. על זה לא. יש טלפון לשקור. יש תקרה? יש. Это тоже здесь они из одной секции. Михаил? Да, вот так. Мила Бакмутова. Мила Бакмутова. Вилуни Шама. Мила Бакмутова. Мила, Мила. Мила? Мила Бакмутова. Бакмутова. Мила. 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 Мила Бакмутова. Эмилия. Бархатова. Мила Бакмутова. תשמעו מה שכתוב בגמרא, אולי זה יעזור לנו להבין קצת. אמר רבי ירמיה בר אבא. איזה דף? הסוף, המילים האחרונות של הגמרא. אמר רבי ירמיה בר אבא, דור שבן דוד בא קטגוריה בתלמידי חכמים. כי אמרי תקמי שמואל, אמר צירוף אחר צירוף, גם שימו לב למילים, גם פה יש שם אחד מעניין, שמואל. צירוף של מר ועוד עשיריה בא ביתה לבאר, ותניא רבי יוסף וזוז, אמר רבי חייא בר אבא, עתידים כל ינני סרק שבארץ ישראל שיתנו פירות שנאמר, כי עץ נשא פריו, תאנה וגפן נתן חילה. שוב פעם המילה עץ מופיע. ממש נבואה. וגם השם של המנהיג של המחלוקת. למה הם לקחו את השם הזה עץ? זה בגלל שזה היה מפלגה של הרפשך. הם רוצים להגיד שהם ממשיכים של הרפשך. מה שייך עץ? דגל התורה, הסמל שלו היה עץ. בכנסת, בבחירות היה. הם רוצים להגיד שהם ממשיכים של הרפשך. מה הם מרוויחים? לא יודע. אבל מה, בלי מטרה לא עושים? זה השאלה הגדולה. וממשיכים, ממשיכים, ממשיכים. זה כמו ילד ישתוק כבר. אני אספר לכם כמה סיפורים שתבינו מה כאן הבעיה. אני יודעתי. פעם אחת, בא מישהו לפני רבי יוסף חיים זולנפלד והזכיר את השם של בן יהודה. השני ששמע את זה אמר ימח שמו. אמר להם רבי יוסף חיים זולנפלד, אני לא אומר על אף יהודי ימח שמו. לא אומר על יהודי ימח שמו. ימח? ימח שמו. ימרח? סורת הימי. פרקלט, אימח שמו. אימח. אני לא אומר על יהודי אימח שמו. אמר עוד דבר. אז הוא המשיך ואמר עוד דברים. כמה דברים הוא אמר. דבר ראשון הוא אמר, שלא אמות כי יחיה. את הפסוק, לא אמות כי יחיה. הכוונה. מלא, לא, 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 לא יוצא כלום. צריך להיות משהו חיובי, אלטרנטיבה. נכון. מישהו שהיה בהפגנה שם, איזה עיתונאי כתב, הייתי עצוב מאוד, לא שמעתי שום דבר בעד, שמעתי רק נגד. לא אמות כי אחיה, מלא לא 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 לצעוק הבן יהודה, לא. אני זוכר את זה מעצמי. כשהיה, הקימו את הנחל החרדי, ישבו אלה שהתנגדו, שאלו אותם, נו, מה אתם עושים? מה אתם עושים? איך אתם תפתור את הבעיה? אנחנו נפתור את הבעיה. כבר 17 שנה חלפו, הם, ואת הבעיה, הם לא נקפו אצבע. חוץ מלדבר זה לא עושה. זה מה שקרה, אסון של היהדות החרדית. היה בלפור,
אז אמרנו בעל פאור, והיו כאלה שצעקו בעל פאור. לא, לא כולם צעקו בעל פאור, אבל היו כאלה שהתלהבו, אבל לא עשינו כלום. רבי יוסף חיים זולפל צעק, איפה היהודים? איפה החרדים? למה אתם לא באים? איפה תלמידי רבי הירש? למה אתם לא באים? לא באו. ברגע שלא באו, אז הם נלקחו. אנחנו יכולים להבין סיבה עמוקה למה לא היה להם כוח וחשק לבוא. בגלל שאנחנו לא מאמינים בזה, בגלל שהיה מישהו שצעק על זה בעל פאור. ברגע שצועקים שזה בעל פאור, על בלפור שזה בעל פאור ולא משיח, אז אתה מאבד את ה... היה משהו עוד יותר עמוק. אני לא יודע, זה מספיק לקלקל. לא הגיעו לכוח מספיק כדי לעשות צד הזה. אני לא יודע. או להבנה מספיק. למה? אנחנו, ברוך השם, הקמנו הרבה ישיבות, הרבה מוסדות. אני לא יודע, אני חושב שאחד הסיבות זה אלה שצועקים לא, לא, לא. אלה שצעקים לא, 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 הם מרפים את הידיים. אלה שצעקו נגד המדינה, גרמו לנו שאנחנו לא חשבנו לכבוש את המדינה מבפנים, להקים, מה פירוש? אני אומר, לא, לא, לא להחליף. אני קורא לא להחליף את השלטון, אלא במקום השלטון, להעמיד אנשים אגונים, והם ממילא יתפסו את המקום של האנשים הפחות טובים. בלפור. זה, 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 זה מעניין, מתי עם יהודי עזב תורה ברובו? זה היה בשנות ה-30 יותר, לקראת 40. בתחילת זה עדיין... הקומוניזם הרס הרבה, זה לא מדויק. ערב השואה כבר לא היה רוב יהודי. כן, זה יודעים. אבל מה היה בשנת ה-20? אני לא יודע בדיוק. עדיין בפולן, לדוגמה. אני לא יודע. אמרתי, ביקשתי לא להיכנס בפרטים זדים. אני לא יודע, רק יסיט את הנושא. רק יסיט את הנושא. רק יסיט את הנושא, רבותיי. אני רוצה לומר לכם, זה אחד הבעיות, ואני פוחד מאוד שהשבוע גירשנו את המשיח גם כן. אם אנחנו... הרצח היה אחרי זה? מה? הרצח היה מיד אחרי זה. רצח של מי? אני לא זוכר. אלה שבאו מהישיבה, ביום רביעי רצחו בשער יפו. כשאר יפה רצחו שני ערבים ואיש אחד ש... לא, לא שני יהודים. זוך עבריף, אדנבו שם... שני ערבים נהרגו גם כן, אבל נהרגו, הם רצחו, הם הצליחו לרצוח רב גדול. מירי של שוטרת. לא, הירי שוטרת זה מישהו אחר. לא, הם רצחו שניים לפני שירי. אני זה לדבוך. שם גם זה אתושי סיריוזנר, ואז... הם הצליחו לרצוח שני יהודים קודם. אחר כך עוד איש אחד. עוד איש אחד נהרג בעיריות שלה, היה שוטרות. אני שמעתי שהם במצב קשה, לא הרגו אותם. לא, הוא כבר מת. שלושה מתו. שלושה יהודים מתו ושני ערבים. הרוצחים. גם הרגו את האחרים? כן. לא, זה... אני רוצה להסביר לכם פה, אני חושב עכשיו, אולי שהקדוש ברוך הוא סגר לנו את העיניים כדי שלא נשבר מכל הטיפשיות שלנו. חזקיהו המלך טעה, לא הבין את המציאות, הפסיד את המשיח. אני הסברתי לכם את הברכה הרביעית של ברכת המזון, אתם זוכרים מה שהסברתי לכם, כי זה המשבר. ברכת המזון באה להציל אותה ממשבר גדול שהיה אחרי חורבן ביתר. הבחנה זה הרחום? מה? הבחנה הרביעית זה הרחום? לא, הטוב אמיתי. הטוב, למה תקנו את זה? כיוון שבביתר היה משבר נוראי. בר כוכבא שחשבו שהוא המשיח נהרג. לכן אני חושב שכל מיני כישלונות היום, אם היינו חושבים שזה משיח, אז היו הרבה גם נסיגות, וזה היה אולי שובר אותנו, לכן אנחנו אולי לא מבינים שזה תקופה של המשיח. יש לכם, הגאון מווילנה אומר, זה נושא בפני עצמו, דיברנו כבר על זה, על רוסיה. הגאון מווילנה אמר, כשהרוסים יגיעו למזרח התיכון, זה המשיח. מה הייתי חסות עץ למשיח לעכשיו לגאולה? הם בכלל לא רוצים גאולה, הם חושבים שרחוק רחוק מהגאולה, אצלם אין גאולה.
הם לא רואים בכלל את הגאולה. הם סאטמר? הם רואים רק שיבוד. רק מה? רק, רק, רק גלות. גלות בידי היהודים קוראים בזה. נדמה לי ש... אני אגיד לכם כמה מילים קשות עליהם. זה דוגמה. יש ספר רוסי גם כן קיים. פרשית ברא. קיים את הספר פרשית ברא של הרב אביעד פולפסון, אני חושב. בר אילן. הוא מסביר שהביג בן ופרשית ביחד עולים בדיוק, אחד משלים את השני. יש את זה גם ברוסית. יש ברוסית. פיצוץ, אתה первый взрыв, из которого вселенная образовалась, и Берешит дополняют друг друга или соответствуют. כי בהתחלה היה אור, כן, לא משנה, אבל אלה האנשים האלה ראו את הספר הזה, לא הרשו להחזיק את זה בבית. למה? למה? הם סגורים. לא, מה הם... הם פוחדים שזה יקלקל אותו, את המחשבה הפתוחה של האדם. זה טעות מוחלטת. זה גרם את המשברים, הרבה משברים גרם. אני יודע שאחד, ילדה שאלה את אבא שלה פעם על האבולוציה, אז נתן סטירת לחי, אז היא יצאה לתרבות רע אחר כך. אם זה התשובה שהוא יודע לתת לה, אז היא הפסיקה להיות דתייה. זה נורא מסוכן הדברים הללו. בוא, אני רוצה לעשות סדר בעניינים. לא, לא אמות כי אחיה. מי שלא מביא אלטרנטיבה רק צועק לא, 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 הוא רק הורס. הוא לא בונה כלום. זה דבר אחד. דבר שני, יש מלבים נפלא. יש? מלבים נפלא. כתוב, כל מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, סופה שאינו מתקיים. מה זה מחלוקת שאינה שאין להם שמיים? אתם זוכרים את המשנה? קורח בכל הדתו. שואל המלבים, לא, הרי מתקוטטים עם משה, מה כתוב שם על קורח? איפה משה בתמונה? אפשר לומר שמשה בתמונה, לא בתמונה, כי הוא, אם הוא היה עושה מחלוקת, זה לשם שמיים, זה לא בתמונה. הוא אומר, לא זה הפשט. איפה אתה יודע אם זה מחלוקת שלא לשם שמיים, שהם בעצמם חולקים אחד עם השני. היה מדהים בהפגנה הזאת. יש... שני שולחנות נפרדים, שני קבוצות התאחדו ביחד נגד הגיוס. שולחן אחד של קבוצה אחת, שולחן אחד של הקבוצה של הרבנים. בימה של רבנים אחד או בימה של... לא להתחבר אחד עם השני. במטרה באותו דבר. המטרה היא נגד. היא לא בעד. נגד לא חשוב. למי? לא. נגד הגיוס, אבל ברגע שזה אין חיבור, אז זה לא יכול להיות האלטרנטיבה, זה רק נגד. נגד זה מה שרבי יוסף חיים זונפלד צעק. לא אמות כי אחיה, מלהרוג את השני לא תייצא זה כלום. תחיה, תחיה את עצמך. הם ייצרו את הסיסמה הזאת, זה כולם נגד הגיוס. אז למה לא הסבירו? לא שייך להסביר. כבוד הרב, אפשר? רק מילה, בקצרה מאוד, לא להפסיק את המחשבה. התקופה של פילוג יש לה גם משמעות עמוק, כי יש ידע כללית שאנחנו לא מסוגלים לקלוט, וכל זרם קלט את החלק של ידע. והוא מביא אותו עתידה עד שיבוא גאון שיהיה מסוגל לאחד, עד שזה לא קרה. הם לא רוצים לאבד את הידע הקטן, החלקי, שיש בתוכם. אם לאחד את המוקדם מדי, הם יאבדו את הכוח חיובי. אתה מכוון קצת למהר"ל. המהר"ל מסביר שזה לא רק בא מהשלילה של עם ישראל, כל אחד נלחם על האמת שלו. זה המהר"ל אומר. המהר"ל אומר שזה לא בא רק מחסרון, זה גם בא ממעלה. הכל עניין זמנים. כשיבוא זמן, זה באמת יהיה אחדות. אבל אני מביא דוגמה לזה. מההיסטוריה המוזרה של, אני לא יודע להסביר אותה, אבל ככה זה כתוב בחז"ל, בתור משל. אני מאמין שזה משל, זה לא עובדה. הירח בא בטענות לקדוש ברוך הוא. אני לא יודע מה זה הירח בא בטענות. אני חושב שזה הכל משל, וצריך ללמוד את מה מסתתר מאחורי המשל. חז"ל מספרים לנו שהירח והשמש נבראו באותו מידה. הכוונה שהירח מאיר
בגלל כמו השמש, יש לו כוח הערה עצמית, הוא מאיר כמו השמש, מדוע? כי הוא קרוב, הוא קרוב אז הוא נותן לנו אור כמו השמש. וגם כן פשוט מאוד ההיקף של שניהם, ואתה יכול לראות את זה בדיקוי חמה, שהירח מכסה את כל השמש, זה בדיוק אותו, בעיניים שלנו אנחנו רואים אותו גודל. זה נס אסטרונומי. אז איך חז"ל מדברים על זה? אז באה הלבנה ואומרת, אין שני מלאכים משתמשים בכתר אחד. למה לא בא השמש? למה הירח בא? השמש הוא גדול, והגדול יכול לסבול שיש לבנה. מי שקטן לא יכול לסבול את השני, רוצה להקטין את השני. הפוך, כן? כן. מישהו קטן הוא רגיש, הוא רוצה לשבור את הגדול. הגדול הגדול ג'לטלמן, מה אכפת לו? כן, נכון. מי שגדול הוא גדול. אבל מהתחלה הם היו שווים. שווים הכוונה באותו אור, אבל הלבנה הייתה תמיד קטנה, אז לא יכול להיות ש... בגודל היה יותר גדול. הגודל הוא היה תמיד... גודל זוויתי, אותו דבר. זה היה אור שלה? אור שלה היה, זה היה, היה אור שלה. אור של שמש. לא, זה היה אור שלה, והיא איבדה את האור שלה ונהיה האור של השמש רק. זה נראה שהיא ניתה תלויה רק בשמש עכשיו. מאז היא ניתה תלויה רק בשמש. אני טוען ככה, זרע הוכחה על, של קטן. מי שקטן הוא רגיש, מי שקטן בא בטענות. קטן זה נפוליאון. הוא רוצה בולט. אני לא יודע, בולט, הוא, השני דבר. שהוא יותר גדול ממנו, זה מפריע לו. כן. ככה אני מרגיש. אני גם בחיים ככה. זה אני חושב שזה המשל של השמש ועל ירח. דוד אמר, אבל הם היו אותו דבר, אתה אומר. מה? זה לא היה מישהו... היו מאירים אותו דבר. מאירים אותו דבר. לא היו אותו דבר. איפה? הירח היא קטנה אחת פי... זה עכשיו. אחת מיליארד אולי. הקטינו אותה. אבל לחז"ל היה... בזה שהיא הפסיקה להעיר. היא צריכה לקבל תור של השמש, מי שבא בטענות על אחרים, אז הוא צריך אחר כך לקבל את זה. היא העיר בכוח עצמו, או שזה... בהתחלה הייתה אור עצמי, ולכן היא יכלה לתת כמו השמש, כי היא הייתה קרובה לנו. ולקחו לה את האור העצמי, נתנו לה רק עכשיו אור, עכשיו היא צריכה לקבל את כל האור שלה רק מהשמש. זה משל חשוב מאוד, אינני יודע אם זה כפשוטו. למה כתוב שלא רק הקטינו אותה, אבל... זה נקרא שהקטינו אותה. החליף לה את האור, ככה אני מפרש את המאמר הזה של חז"ל, הכוונה. כתוב באיזשהו מקום? בספר שלי. פעם ראשונה שומע, ואני לא יודע, שומע אותך. ככה אני לומד. לקחו לה את האור העצמי, מסתום זה כתוב גם, בפירושים המודרניים בוודאי זה יהיה כתוב. לקחו לה את האור העצמי ועכשיו התלויה בשמש. אז אני אומר, הקטן נכפת לו. אני שמע, למה אני אומר את זה? אני שמעתי את הרבה בתוכנית, בכל החי, הביאו את שני הצדדים, אחד מזה ואחד מזה. משם שמעתי רק קללות, צעקות בצד ההוא. בצד השני היה נינוח, הוא אמר, תראה, למה היה? רשמו את כל אלה שהם יופיעו שם, ראשי ישיבות ורמים שיופיעו. בצד השני רשמו אותם. זה כואב להם שרשמו אותם, אז הוא אומר, תראו, אנחנו רוצים את החינוך שלנו. אנחנו לא רוצים חינוך של מישהו שמנגד אלינו, אנחנו רוצים להודיע להורים, אם לכם לא אכפת, אז זה עשינו את שלנו. אנחנו רוצים, הם רוצים חלוקה, אני אסביר מה זה חלוקה ומה זה מחלוקת. יש לנו אברהם אבינו ולוט. יש מחלוקת ביניהם, מריבה בין הרועים. מה עושה אברהם? איך פותרים את החלוקה? איך פותרים את המריבה? עושים חלוקה. אתה תלך לשם, אני אלך לכאן. זה נשאר בכבוד והדדיות. כל אחד יודע, כשלוט נשבע, אברהם אבינו מוסר נפש להציל אותו. זה לא מריבה. זה חלוקה. מה זה חלוקה? שיש לי, כל אחד רוצה לפתח את שלו, אם כי זה לא כל כך פשוט. יש אמירה של הבעל תשובה, אמירה חריפה של הבעל תשובה. יצורים עילאיים מתרבים על ידי חיבור, יצורים נחותים מתרבים על ידי פילוג, פיצול. אמבות, חיידקים, כל הריבוי שלהם זה התחלקות.
יצורים מילאים רק על ידי חיבור, צריך זכר ונקבה, שני המינים ביחד, רק ככה נהיה ריבוי. יצורים מילאים זה ריבוי, יצורים נחותים זה פילוג. מילה חריפה של הבעל תשובה. פשוט מי שאיש מדע אמר את זה, אחד בעל תשובה שיודע קצת מדע, שם לב לנקודה הזאת. מילה חריפה. יצורים מילאים על ידי חיבור מתרבים. יצורים נחותים מתרבים על ידי פילוג. היום חרדים במיעוט, אבל עוד כמה עשרות שנים זה התחלף לגמרי. אני יודע, אנחנו צריכים גם פרספקטיבה הזאת להגזיק. אני כעת מדבר על נושא ספציפי ולא על בעיה. כי זה גם קשור, היום הם רוצים לשמור עצמם בנפרד מהכל. לא, זה הפתיחות, זה הפתיחות שקורית. אני כתבתי מאמר ירושלים מול יבנה. אני אולי אדפיס את זה בקרוב יחד עם הרב הירש, כי הרב הירש גם כן בשיטה הזאת. הרב הירש היה נגד לסגור את התורה בבית המדרש. הוא אמר את התורה צריך להוציא ולהשליט אותה על החיים. זה הלך רוח של הרב הירש. אל תסגור אותה בבית המדרש. אני מסביר מה זה יבנה ומה זה ירושלים. יש יבנה ויש ירושלים, יש לי מאמר מיוחד, אבל זה לא הנושא עכשיו. אני רוצה לגמור את הנושא הזה שדיברתי כאן. איך להבין מה קורה היום בתוכנו. אני רואה כאן ניתוטים שמיימים, השמות, ההפטרה הזה אצלי היה המכה בפטיש בעיקר. בדיוק בפרשה מוזכר על חיבור, וכאן עושים עץ עושה ניתוק. זה מה שהפריע לי באופן מיוחד. אז ניתוק יותר חזק אחרי ההפגנה? אני לא יודע, לא, אני חושב שכל... אני לא מרגיש. לא, אני חושב שההפגנה נכשלה מבחינה הזאת, היא הצליחה מאוד בארגון, ונכשלה מאוד שלא השאירה רושם. זה... לא ידעו לאן הולכים? זה הדיגנוזה שלי. לא ידעו לאן הולכים? לא, כי לא הייתי... נגד, יש כולם מסכימים. כי נגד, לא, כנגד אין לזה המשך, זה לא כלום, זה מה שהוא אמר, זה מת. לא עמוד כאחי, אמר, כשאתה צועק, לא, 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 הנה, בן יהודה, כתב את העברי, זה נשאר. וכל אלה שצעקו לו יצא... גם מקללים אותו בשפה שלו. זה מעניין. אני אמרתי כמה פעמים. מתווכחים שזה הוא כזה, מתקילים, אם אתה אומר, בשפה שלו, אתם תדברו בשפה אחרת, אלא אתם משתמשים בשפה שלו ומקללים אותו. אנחנו מדברים בשפה שלו. לא, גם שלא. אנחנו. אנחנו לא נמנעים מלדבר בשפה, בצורה שלו. לא יודעים שום שפה אחרת. אבל תסתכלו טוב. כל אלה שצעקו לא, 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 מי זוכר אותם? ורבי שמחה בן יוסף הוסיף עוד משהו. זה רק רבי שמחה בן יוסף יכול להגיד את זה. הוא אומר, אני לא אצטער אם אני אשמע שהקדוש ברוך הוא רחם עליו והכניס אותו לגן עדן בגלל השפה. זה רק רבי יוסף חיים לא זה יכול להגיד. עובדה, יש מדינה. זה רבי יוסף חיים יכול להגיד את זה, הוא היה אדם גדול. חזקה. זה מראה שהאדם גדול. זה נקרא, זה לא בעל מחלוקת. זה חלוקה. יש לנו אברהם אבינו ולאות, יש לנו בית שמאי בית הלל. חז"ל אומרים שבית שמאי בית הלל, חז"ל אומרים... לא הייתה חלוקה שם. גם הייתה חלוקה. לא, אבל הם... זה עניין. זה חלוקה. זה עניין, כבוד הרב. זה חלוקה, אתה בית שמאי, אני בית הלל, ואנחנו לא מפריע אחד לשני להתחתן, לא מפריע אחד לקחת כלים. מה זה, מתחתנים, אז מי אתה? חלוקה בדעות. כבוד הרב, זה מילים ש... בית שמאי ובית הלל לא יפריע אחד לשני. כל אחד ואחד כיבד את השיטה של השני. והפך, בית הלל היו אומרים, בית שמאי אומרים כך, ואנחנו חולקים עליהם. הם כיבדו את השני כל כך, שהקדימו את ה... הם הביאו את דעתם של בית שמאי עוד לפני שהביאו את דעתם שלהם. אמרו, למרות שבית שמאי אומרים כך, אנחנו סוברים אחרת. אבל הם לא אמרו שזה לא דעה. אמרו, אנחנו סוברים אחרת. נכון. ככה הגישה צריכה להיות. אתה מכבד את בית שמאי, אז לכן ההלכה כבית הלל הייתה. ונדמה לי שיש לנו היום מילים להגיד על תפקיד של כל זרם בשפה טוב, שלו. טוב, זה כבר שיעור בפני עצמו, זה אתה תיתן את השיעור. כרגע אני עוד לא יודע לתת לכל אחד את התפקיד, להגיד איך... אני הייתי מזמין דיון עם כבוד הרב מתי שיהיה זמן. אני רוצה, יכול רק לומר דבר אחד, מה שאני רוצה לומר, מה זה מחלוקת ומה זה חלוקה. אתם יודעים, שימו לב למילה מחלוקת, המילה מחלוקת היא קשה מאוד. אתה יכול לחזור? אני לא הבנתי בפשטות. עוד רגע, קודם כל אגיד, תכף אני אגיד, קודם כל אגיד מה זה מחלוקת. מחלוקת, תראו את המילים.
מם וטף בהתחלה בסוף זה מת, חלוק מת, מחלוקת זה חותך לשניים ואי אפשר לחיות אחר כך. חלוקה, כל אחד ואחד יש לו את החלק שלו. חלוקה זה אני קיים ואתה קיים. חלוקה וחלוק, יש קשר? לא יודע, חלוק אני לא יודע מה זה, חלוקה אני יודע בחילוק, חלוקה... חלוק, אני לא יודע, אני לא יכול לעזור לך בזה, זה רחוק מאוד בשביל... חלקי? לא יודע מה זה, חלוק, לא, אני לא יודע, חלוק, אני לא יודע. זה כמו אולי הבדל בין... חלק זה מילה אחרת, בשביל... אל תרבבו את זה, אני ביקשתי לא להרבב דברים אחרים. אני לא אוכל להמשיך, כי זה בכלל לא שייך לעניין שלנו כעת עברית. אנחנו לא לומדים עברית עכשיו, תסתכלו לי. אנחנו לומדים את החלוקה ומחלוקת. חלוקה, אני חולק, לי יש חלק, לך יש חלק. אז כל אחד מחזק את שלו. אתם יודעים, תמיד אני טוען, תמיד תדבר על החיובי. מה זה חיובי? תדבר על שלך, אל תתקיף את השני. תדבר על שלך, מה שיש לך, תמכור את שלך, תשבח את שלך, אל תתקיף את השני. כי מלתקיף את השני זה מחלוקת. במקרה של עץ זה איזה חלוקה או מחלוקת? מחלוקת. מחלוקת. הם תוקפים את, את, את הזרם המרכזי. תקפו את הזרם המרכזי, זה גם מחלוקת, זה לא חלוקה. הם אומרים, אנחנו חושבים שהחוק הוא לא טוב, ואנחנו מתחננים שיבטלו אותו, וכן. נכון, יש גם על זה לימוד זכות עליהם, גם כן, יש גם פה יש לי לימוד זכות עליהם. פה קשה מאוד לעשות חלוקה, אני אגיד לכם למה, זה כמו עונייה. שיש שני שותפים באונייה, והשותף אחד התחיל לעשות חור באונייה. צועקים לו, מה אתה עושה? מה אתם מבלבלים את המוח? זה שלי החלק הזה. אומרים לו, אבל האונייה תטבע. זה, במחינה מסוימת, אני מבין אותם. הם טוענים שזה אונייה, אותו אונייה. אם חוק הגיוס יישאר, הדבר אחד אני יכול רק להגיד לכם, בעיניי זה טיפשי כל ההפגנה. וכי הם הצליחו לשנות את החוק בהפגנה. הצליחו? וכי הצליחו בהפגנה לשנות את החוק. זה רק מחלוקת. זה מחלוקת, כי זה כשזה לא מביא דבר תועלתי, זה נקרא מחלוקת. זה לא חלוקה. חלוקה זה כשיש לך משהו אמיתי. עכשיו החסידות הפסיקה להיות מחלוקת בינם לבין עצמם ובין הליטאים. אז זה חלוקה. אז אני לא אוהב את זה כל כך, אבל זה לא נורא. ברסלב עושה את ברסלב, בלז עושה את בלז. לא מתקוטטים אחד עם השני. כל אחד, זה חלוקה. כל אחד עושה לעצמו את השבת שלו, כל אחד מפתח את המסעדות שלו ואת הכבוד שלו, חבד את חבד. כשאין מחלוקת אחד עם השני, זה נקרא חלוקה. אני לא מתקיף אותך. כשאין מחלוקת? כשאני לא מתקיף אותך, אלא אני מחזק את עצמי, זה נקרא חלוקה. כשאני מתקיף אותך, זה מחלוקת. זה פירוש הדבר, אני לא רוצה אותך, לא שאני רוצה את עצמי, אני רוצה רק שאתה לא תהיה. אה, זה מחלוקת. זה מחלוקת. מחלוקת זה בדרך כלל שאני רוצה שאתה לא תהיה. ושתקפים זה בסדר. מה? שתוקפים אחת לשני זה בסדר. זה לא בסדר. גם לא בסדר. זה מחלוקת. זה מחלוקת. זה מחלוקת. אני אומר, חלוקה זה כשאני אומר, אני חושב, חב"ד חושבים שהם חושבים שהם צודקים, שיהיה רב להם ושם להם, אבל בלז חושבים שהם צודקים, שיהיה רב ושם להם, תכבד את כל אחד ואחד, כל אחד יבנה את ה... בשטיבל שלו, אבל כשיש מחלוקת, אתם לא יודעים, היה מחלוקות, או היה מחלוקות גם בין חסידות אחת לשנייה. אני יכול, זאת אומרת, כשאני גרתי במאה שערים, היו שני חסידויות לידי. אז הילדים של חסידות אחת על השנייה זרקו אבנים, זה מחלוקת. אני זוכר חב"ד שם על יד גן חיות שעבר, אתה זוכר? לא זוכר. לא, אני זוכר שחב"ד היו שם, אבל לא זוכר מה אתה רוצה להגיד. לא יודע. זה מחלוקת. כשאתה לא סובל את השני, זה מחלוקת. כשאתה מחזק, אתה סובר שאתה צודק, ואתה חזק, ואתה גדול, זה השמש. השמש לא בא בטענות, רק הירח. מי בא בטענות? למה שונאים אותנו? למה, תסתכלו, למה אנחנו לא שונאים את הגויים והגויים שונאים אותנו? לא צריכים. אנחנו לא אכפת לנו מהגויים, להם זה מפריע שאנחנו קיימים. אז הם יותר קטנים מאיתנו? ודאי. בטח. ומישהו נגד כשרות גם אותו דבר? מה? מישהו, שיש אנשים שנגד כשרות, אז הם גם יותר קטנים.
בדרך כלל... הם קטנים בעתיד לבוא, כי מספר אנשים, אפילו לפי מספר, לא רק לפי מספר. אנחנו סתירת לחי גם לאסלאם ולנצרות, לכן הם כועסים עלינו. למה החילונים שמים אותנו? כן. גם אותו דבר, סתירת לחי. כשאתה... זה נקרא מחלוקת. זה מקנים. זה השמש והירח. אני חושב שמה שחזל לימדו אותנו, השמש והירח, חזל התכוונו למר את כל המבנה החברתי של העולם. כמו שאני תרגמתי את זה, אני חושב שזה הפשע של חזל. מה, בכי על השמש והירח מתקוטטים, זה נראה לי קצת דבר שלא ממה, מה זה ירח שמתקוטטת עם השמש. על הכוונה, חזל באו לומר לנו, אנשים שהם כמו ירח, הם המתקוטטים. אז הפגנה את זה גם יצא זה ככה שכהדיו יותר קטנים מהצבא, ככה? לא שייך לצבא, הם מתקוטטים, הם לא באו נגד הצבא, הם באו נגד רבנים אחרים. וזה מעניין, כי נגד רבנים אחרים זה היה. בגלות? בעיקר ההפגנה הייתה נגד רבנים. בגלות יש בין יהודים חלוקה ואין מחלוקת, בגלות. היהודים... אפילו חילונים לא יוצאים נגד חרדים לא, בגלות. זה לא נכון. בונדים, אתה לא יודע מה שהיית היסטוריה, אתה זו. חבר'ה, אל תעבבו דברים שאני. לא, לא, אני מתכוון. תנו לי לגמור את הנושא שלי. היסטוריה סטרשת. לא, בגלות של היום. אני לא יודע. לא יודע, זה לא בדיוק ככה. לא יודע. בעבר אני מסכים, זה... אבל לקחת ארצות הברית וככה, שם הרבה יותר... אז... זה סיכום של הדברים הללו שאני פוחד מאוד שאולי השבוע גירשנו את המשיח, כי שכתוב כל פרשת השבוע כתוב שיעקב אבינו רוצה לגלות את סוד הקץ. מה הוא אומר להם? יאספו ואחר כך אומר יקפצו פעמיים. קודם אומר להם יאספו ואחר כך יקפצו. למה הוא חוזר על הדברים? אמנם זה בשינוי לשון. אומרים חזר ציבור אותם על המחלוקת. קודם הוא ציבור אותם גיאוגרפית, בואו לארץ ישראל, תתאספו. אחר כך הוא ציווה אותם, תפסיקו להתקוטט. ופה, דווקא פה יש שינוי חיובי, דווקא יש חיובי. עם החילונים אנחנו מסתדרים עכשיו יותר טוב. נכון. עם הערבים עוד יותר טוב, מתי שהם לא הרגים אותנו. ואני מדבר כעת מה שקרה. הנציגים החרדים היום משתלבים הרבה יותר טוב בממשלה. ואחד הסיבות היא, כמו שאני צעקתי תמיד, עם הרב אברמסקי, מי שנותן קוגל, כשהיום, למה אנחנו משתלבים יותר טוב? זה, צעקתי תמיד, הבאתי ראיה מנתניה. בנתניה הנציגים החרדים קיבלו הרבה יותר מהעבר למה שהכוח החרדי בעיר. קיבלנו את בית חולים לניאדו. דאגו לציבור. זאת אומרת, עכשיו התגלה שהנציגים החרדים הם לא עוסקים רק בתקציבים לישיבות או לקבוצות שלהם, הם עוסקים בנושאים ממלכתיים. כן. שר הבריאות דואג לבתי חולים ברצינות, ובתי חולים מאוד מכבדים אותו, ורואים שהוא עובד באמת. ואת המשרה זה לא אמצעי לקפוץ למשרה יותר גבוהה. בדרך כלל שרים חילוניים מקבלים תפקיד של שר, הם חושבים מה שר יותר חשוב כל הזמן. איך אני אשיג שר יותר חשוב? הוא לקח את המקצוע, זה בתור מקצוע, שזה עבודה שלו, והוא דואג לזה. וזהו בזה, לכן הוא מצליח. אותו דבר גפני, היא גם כן... מה הוא עושה? הוא ועדת הכספים, הוא יושב ראש ועדת הכספים, הוא דואג להם מפעלים כושלים שיהיה להם, שהממשלה תתמוך בהם. אז מכבדים אותו. לכן אני חושב שם, זה החיבור. זה יותר נקרא חלוקה ולא מחלוקת. מחלוקת זה שאני קיים ואתה לא קיים. אני מתנשא עליך. חלוקה זה גם כן, גם בזה תלוי. שאם אני מתנשא עליך, אם אני מתנשא עליך, זה גרוע מאוד. צריך לדעת, אנחנו מרחמים עליהם שהם חילונים, שהם לא מבינים, אבל מסתכלים עליהם, צריך גם לתת להם את ההרגשה שאנחנו שותפים במר גורלם של... לא שאנחנו מסתכלים מלמעלה למטה עליו. אם מסתכלים מלמעלה למטה, זה לא הולך. אני חושב שכדאי לשים לב. אני לא יודע מה אני אעשה עם הקבוצה השנייה. הם לא שומעים לי ואני כלום. אני מצטער שדיברתי איתכם על הנושא הזה, אבל מצד שני,
אם לא נדבר על הדברים האלה, אז יהיה לנו בלבול עוד יותר, אולי בלבול עוד יותר גדול. המסקנה היחידה שאני יכול להסיק את זה למשהו מעשי, בוא נחזק אצלנו כל אחד באופן אישי את הפרטי, אז בקטנטנים, בקטנים, ייווצר הבניין הגדול, זה מה שאני יכול לומר. אחרת אני לא יודע להגיד לכם מה לעשות עם כל השטויות האלה שחוצים אותנו. חבל שזה קורה, אבל כנראה, אמרתי לכם, הגמרא במסכת תשובות מנחמת אותי, שזה סימן של המשיח. כדי שנדע למה צריך את המשיח. כי האמת היא שמצד אחד בשמי צריך את המשיח. אני הולך להתפלל, אף אחד לא מפריע לי. יש לי פרנסה, אף אחד לא גזל לי את הלחם שלי. יש מיסים, בסדר, אפשר לחיות עם המיסים, זה לא נורא. אני לא חושב שזה כל כך נורא, כמו שאחרים אומרים, היום מיסים אוכלים אותנו לגמרי. זה לא נכון, משאירים לנו גם מה לאכול. ברוך השם, מה חסר? אני הולך פה בגן עם הגמרא ביד, אני חושב ככה היה לך את המרשון בגן עדן, אז מה צריך גאולה? לכן הקדוש ברוך הוא מראה לנו, שכן, עוד צריכים את הגאולה. אפשר להגיד שזה לעבודה של משיח, מה שקרה? לעבודה של שטן, סליחה? ודאי. יש מוות ויש מלחמות. אבל אתם יודעים, גם השטן הוא שליח של הקדוש ברוך הוא, זה מה שאני תמיד. כן, זאת כוונה שלי. אבל מה היה קודם? עץ יכול להפגנה. אבל לחזק אותנו. זה הפגנה גרמה לעץ? לא, עץ עשתה את ההפגנה. זה הפרציה כתורה פרוצה. המפלגת. לא עץ, רצח. לא, מה, רצח של הרף היה לפני ההפגנה אחרי. רצח. רצח היה מיד אחרי ההפגנה. היה עץ, אחר כך הפגנה, אחר כך רצח. לא, עץ זה הפגנה. עץ זה הפגנה. מיד אחרי, לבחרת היה רצח. ואחרי ההפגנה היה רצח? לא. הרצח? הרצח היה מיד אחרי ההפגנה, בגלל שכתוב בספר חסידים, כשאנחנו מתקוטטים אחד עם השני, אז האויב יכול לפגוע בנו. אז זאת אומרת שההפגנה גרמה לרצח? יכול להיות. יכול להיות. אני לא הייתי בשמיים, אני לא יודע. יכול להיות. בהחלט. אבל חלק זה ככה. דבר אחד מעניין, שכנראה ההפגנה הצליחה מאוד להיות הפגנה, והצליחה מאוד, כאילו כל הרוח, אתה יודע, בלון, נהיה בלון גדול מאוד עד שיצא כל הרוח. לא, זה יום אחד דיבור, וזהו. כנראה. אבל אני אמרתי לך, הם הצליחו לעשות בלון ענק, ואחרי שהבלון ענק התפוצץ, אז... הם שולמים עם הסיסמה, על הסיסמה זה כולם הולכים. זה הכל, זה שקר הגמור. נגד גיוס. מי חיידים בעד גיוס? לקחת שתיים, יש עוד חוברת. אין לי כסף עוד. זה 3 שקלים. אחר כך אני ראש... בסדר, תסתכל. דוד, יש לך 3? לא, תקח את זה איתך, תתן 3 שקלים. לוצה תדאג שאיך יודע מתי אני בא. אז לדוד אני רואה לפעמים. תודה רבה, כבוד הרב, שיהיה בשורות טובות. אני מאוד מצטער שדיברתי איתך על זה. לא, לא, זה הדבר. ממי אנחנו נשמע את זה? כבוד הרב. נשמע את זה, נשמע את זה, נספר לכם. אני מצטער שקודם, מתי שהיה עץ, אתה לא דיברת אף מילה. מזל שלנו שיש מישהו שיכול להסביר את זה. אני הייתי מבולבל עד היום. בין השורות. אני לא רוצה... אתה לא אמרת אז? לא רציתי לדבר עליהם. אז זה אני מצטער שלא אמרת. אז אנחנו נשארו מבולבולים. לא, לא, לא. אתה ככה, יש אנשים שלא יודעים. צריכים לדעת ממה להיזהר. כתוב שמצווה לספר על בעלי מחלוקת, אבל כתוב על... לא על בעלי מחלוקת, על המחלוקת. על המחלוקת, שיש מחלוקת. לפעם הבאה אני... סקוק הסנאלה. תהי. תהי שאתה... נת, הוא נבוא יש דווה? דווה, לא. הוא מיני עדין. שיהיה. די. Не, остался единственный. Не смог второй купить. У меня дети все выиграли. Что? Ничего не так. Махшев и Тецев, о, да, я не знаю. Махшев в седер гамур, рак העכבר, אני משתמש בעכבר איתך מחובר. אז... זה לא משנה. מה שצריך לקחת, כבוד הרב, אני יכול לקחת העכבר הזה למחשב שלי, ולוודא שהוא... איפה בעיה, בעכבר או במחשב? בעכבר כנראה, אולי בטריה חלשה? יכול להיות, כן, כי... יכול להיות שהבטריה חלשה, כי לפעמים הוא עובד, לפעמים הוא לא עובד. יכול להיות שזה... צריך להחליף את הבטריה אולי. תנסה להחליף בטריה משלך לזה ותראה אם זה עובד. קח אותו, אני אקח אותו. אני משתמש במחבר הקודם שנתת לי, וזה מצוין. עכשיו... אז עם התיות,
אבל השאלה המרכזית, באוטובוס זה אפשר? דבר אחד הרווחתי, כשנעצר החשמל אני ממשיך על הרווח. זה כבר הרווחתי רווח גדול, כי תמיד כל פעם שסוגרתי, עד שזה נפתח לקח, פה אני כבר רק פותח. נכון. זה רווח גדול, יש הזמן הרווחתי כבר. ופתחים וזה אוטומטי, נדלק, סגרים, זה אי אפשר, לא צריך אפילו ללחוץ על הכפתורים. כל הזמן. אתה זוכר איך אתה לחמת איתי? מה? אמרת, אתה תהיה במחשב? מה זה בלה? פופן. משקוף. למה לא זוכר? אני זוכר ש... איזה מלחמה עשינו עכשיו. כן, לקח לי זמן. אבל זה עוזר? אתה רואה? לא, אני שואל. זה הכל מהמחשב. אם לא היה מחשב, אתה היית... לא, לא, בכלל לא. לא. זה רק המחשב עושה. זה היה קשור עם כמה אנשים. זה היה רק... מי שצריך להקליט, מי שזה... זה היה רק המחשב עושה את המחשב הזה. ברוך השם. אבל יותר מדי. אינפלציה יותר מדי גדולה, כל שבוע הספר זה יותר מדי. טוב, זה בהחלט אתה קצת צריך לשמור את הכוחות שלך, אבל ברוך השם. לא, זה... ברוך השם, אני רואה שזה לא מפריע לך, זה עושה לך יותר טוב. אז נשאר שתי דברים. כן, להבין האם באוטובוס אפשר לעבוד? אני לא יודע אם באוטובוס אפשר או לא אפשר, וזה יכול להיות שלא חייבים באוטובוס. עיקר שאני לא צריך כל רגע להתחיל מחדש. אולי... טוב, שבת שלום.